בא ממקום של פרפורמנס, אתה עושה עכשיו אקוויטים, אני קצת מתייחס, את נוגע בצבע, ו... אוקיי. אני גם חושב על על החומר הזה שיוצא מתוך המהלך הזה, שהוא גם בוחר להתדיין עם המערכת, עם השרשלת, עם ההשתלשלות של המדיום, של השפה האמנותית, של אבות, של בנים, של המשכיות. כן. טוב. קודם כל, טלת עליי פצצה, מה תפקידו של אומן? זה חתיכת פצצה מבחינתי. כי זה משהו בעצם שאתה חושב עליו כל פעם שאתה ניגש לעשות עבודת אומנות. מה התפקיד שלך בעצם? או כמו שזה ילד שאל אותי פעם, למה אתה עושה אומנות? וזאת שאלה שאתה כל פעם שואל את עצמך מחדש, וכל פעם צריך לענות לעצמך מחדש. כל פעם אתה צריך להניע את עצמך מחדש. רגע שנייה. תענה, תענה. תגיד הלו. שאלה קשה, מה תפקיד האומן? אבל אני חושב שברגע שאתה ניגש לעשות איזושהי אומנות, ניגש לעשות איזושהי אומנות, אתה בעצם באותו רגע עונה על כל השאלות האלה. אני מאמין שאומן צריך להגיד משהו לעולם. זה נחמד ויפה שאתה מתעסק, ואני קורא לזה העבודות התרפויטיות באומנות. אתה מתעסק עם הכאבים של עצמך ועם הפצעים של עצמך. אבל מעניין אותי כאומן, גם, וגם כצופה, מה אתה רוצה להגיד לעולם? מה אתה רוצה להגיד על העולם? מה בעזרת אולי הפצע האישי שלך, אתה רוצה להגיד בצורה אפילו אוניברסלית? אחד הדברים אפילו שאני חושב עליהם, הרבה פעמים באומנות, זה האם מה שאני מייצר, עושה, חושב, האם יש לו רב שכבתיות? האם הוא לא פלקטי מדי? האם הוא לא חד ערוצי? ובמסגרת הדברים שאני עושה באומנות, שזה נכון, פרפורמנס, צילום, וידאו, עכשיו אני מתעסק עם אקוואטינטה, עם אצ'ינג מה שנקרא, וגם עם ממש ידנית לצייר עם צבע, אני רואה את זה כמהלך אחד הוליסטי, וגם זה שאני יוצר, וזה הצד המסתכל שלי, וגם זה שאני, יש גם את הצד הפדגוגי נגיד, שזה בו אני נותן מהניסיון שלי אומנות, אני רואה את זה כמהלך אחד, מהלך הוליסטי של כל התכונות שלי, או כל הדברים שאני יכול לתת לעולם. בין אם זה לתת מהניסיון שאני לתלמידים, לסטודנטים, לנערים צעירים ששואלים שאלות, נתקלים בבעיות, אני יכול לתת להם התובנות שלי של כך וכך שנים של התחבטות בבעיות. אומנות זה סוג של התחבטות בבעיות בעצם. ובין אם מהכישרון שלי גם, שהוא נובע גם באמת כאילו מההפקות הגדולות שאני עושה בווידאו, בפרפורמנס, שאני מסוגל לנהל 30 ו-40 אנשים בו זמנית, אז יש לי את היכולת באמת ברמלה, גם להתעסק עם החבר'ה מהעירייה, וגם לעבוד עם האומנים בקהילה, וגם לתת תובנה אומנותית, בתערוכות שאני עוצר, וכל הדברים האלה ביחד, כולם ביחד, זה שחר מרקוס. צריך 5 חודשים בתפקיד. ותגיד לי, מה אתה חושב על החיבור הזה, הוא דבר לך בראש מחשבה כלשהי, על הנסיעה של רמלה,
לניו ג'רסי, קודם צחקנו על ה... זה נראה לי כמו מהלך א' מתבקש, כי ממה שאני למדתי ושמעתי על... אוקיי. המהלך הזה של, של רמלה, ניו ג'רזי, זה בעצם מהלך טבעי, הרי כל רשת תחנות לאומנות עכשווית מבוססת על זה, שזה כמו איזה תמנון, יש תחנה שמתקשרת לעוד תחנה, שמתקשרת לעוד תחנה, אז עכשיו הנה, עוד תחנה מעבר לים. זה הרי התחיל, אופקים, רץ, אף פעם לא היה רק רמלה. אני חושב שזה יכול להיות גם מאוד מעניין המפגש הזאת עם קהילה שהיא די שונה מהקהילות הרגילות שהתחנות, למרות שגם פה, אתה יודע, התחנה ברעד זה ממש לא דומה לתחנה ברמלה או אופקים. לזה יש את הדברים של זה ולזה יש את הדברים של זה, אבל תחנה עם קהל אמריקאי, זה כבר, אני חושב שרק אחרי שזה יקרה, נוכל להגיד כאילו, נוכל לקבל תובנות על העניין, אבל זה נראה לי מהלך טבעי אפילו. אני יודע אם זה היה לך גם בלשון, אבל שמעתי שאתה אומר תחנה, וזה היה נשמע לי כמו צחנה. מה זה נקרא? לא, זה לא היה, אני לא חושב. שי! תתכונן, אתה ב-2001 אתה היית בתחנה באופקים. 2002. 2002, כן. אז תן לי דקה וחצי ללכת לשירותים. טוב. בבקשה, שחר. תודה. אני לא רוצה שתקום עוד, אני רואה איזה קרה. אולי כבר יש מספיק כזה. תצלם אותי? כן, תעשו לנו את זה. איך נמצאתי?